זיכרון בסלון, זיכרון בסלון הזומי, נעים מאוד, אני לידור האלה, אני מצלמת את הסרטון הזה בערב יום השואה, ואני חוזרת ככה לספר סיפורים, סיפורי כסף, והסיבה שאני מספרת את הסיפורים האלה, מעבר לזה שזה חלק מתהליך הריפוי שלי וחלק מהיכולת לעשות הפחתה לבושה הכלכלית, כדי לפנות מקום למשהו חדש ואחר, זה חלק מריפוי של טראומת הכסף. כשמדברת על טראומת הכסף, הרבה פעמים אני מדברת על טראומה של השושלת, טראומה בינדורית, טראומה של הסבים, סבים והסבתות שלנו. והרבה שנים חייתי בבית, אבא שלי לא היה באירופה בזמן המלחמה, הוא עזב הרבה לפני כן וגדל במצרים, אז הוא כן היה בזמן המלחמה, אבל הוא לא חווה את השואה באירופה. ואימא שלי נולדה וגדלה בבולגריה, ובהחלט די בהתחלה, זאת אומרת, היא הייתה שם את כל השנים, אבל היא אף פעם לא, כאילו אף פעם לא דיברה, היא לא דיברה על מה שקרה שם, והיא גם לא, כאילו, היה איזושהי תחושה של נתק, אני בחיים שלי לא חשבתי שאני בת לניצולת שואה. זה אומנם היהדות בולגריה עברה את השואה קצת שונה מקהילות אחרות באירופה, ועדיין הם חוו לא מעט סנקציות והרבה מאוד זכויות שניטלו מהם וכולי, וכאילו אני מספרת את הסיפור הזה בעצם על הצד של אימא שלי, אני מספרת אותו דרך הפריזמה של טראומת הכסף, ואני מספרת אותו כשאני בעצם לא יודעת את הכל, יש לי חלקיקי מידע או חלקים מהפאזל, אין לי את כל התמונה המלאה. אבל מה אני כן יודעת להגיד? אני יודעת שסבא שלי היה סוחר מאוד ממולח, אני יודעת שהייתה לו חנות לשוקולדים מאוד מיוחדים, ושהוא היה בעצם הספק של בית המלוכה הבולגרי, הוא מאוד מאוד הצליח. אני יודעת שסבתא שלי עזרה לו בחנות, הייתה מנהלת החשבונות של החנות, ואני יודעת שהיו להם שני בתים, בית אחד בוורנה ועוד בית אחד בכפר, אני לא יודעת באיזה כפר, אבל היה להם בית קיץ שהם היו נוסעים לחופשות. ממה שאני יודעת בתקופת המלחמה, קרו שני דברים. אחד, אני יודעת שהם עברו לגור בכפר, הם עזבו את הבית שהיה הבית המרכזי שלהם. אני יודעת שסבא שלי שיחד קציני אס-אס, אני לא יודעת לאיזה מטרות, אני מניחה שהוא ניסה להציל או לעשות דברים למען הקהילה היהודית, אבל אני יודעת שהוא השתמש בכסף שלו כדי להשיג כל מיני דברים. וכן, אני יודעת, אין לי את זה כאן ליד, אבל יש לי עד היום את אצל אימא שלי זה לא היה טלאי צהוב, זה היה כפתור צהוב, ומן הסתם חלק מהזכויות שלהם נשללו מהם. אני לא יודעת מה קרה לעסק של סבא שלי באותה תקופה, אני לא יודעת. מה שאני כן יודעת זה שכשהם עלו ארצה, את אימא שלי הם שלחו עוד בתוך תקופת המלחמה עם עליית הנוער, הם שלחו אותה לישראל. אני חושבת שהיה לה מאוד לא פשוט לעזוב את בולגריה ולהגיע לכאן. היא לא דיברה על זה, גם אף פעם, כאילו אף פעם לא הרגשתי, זאת אומרת, לא דיברו בבית על השואה בצורה כזאת שחשבתי שאני דור שני או דור שלישי. ממש לא דיברו על התקופה הזאת בכלל.
מה שאני כן יודעת להגיד לשנים אחרי זה, קודם כל שהם לא יכלו להוציא את הרכוש שלהם, לא, אני לא יודעת עם מה הם הגיעו מבולגריה. הם הגיעו לפה והם לא הצליחו להתרומם מבחינה כלכלית, והם לא, מדברת על סבא וסבתא שלי, סבא שלי לא זכה שוב, למרות שהיו לו ניסיונות, אבל הוא לא זכה שוב להגיע לאותו מעמד כלכלי, חיו מאוד מאוד בצניעות, ואני חושבת שאילולי העזרה של אבא שלי, לפחות בסוף חיה של סבתא שלי, אני לא בטוחה שהיא יכלה להמשיך להתקיים, וזאת כן הייתה נפילה מאוד מאוד גדולה בשבילהם, לא התאוששו ממנה ולא... לא הצליחו להיבנות פה גם מבחינה כלכלית. ואני זוכרת שהיה תקופה שבכלל אי אפשר היה לבקר בבולגריה, באיזשהו שלב בולגריה פתחה את השערים, ואני זוכרת שסבתא שלי נסעה. הייתי ילדה מאוד מאוד צעירה, והיא נסעה למכור את הבית, שהיה לה בית ענק על שטח מאוד מאוד גדול, והכסף שהיא קיבלה, כנראה שהלבה איבדה מכל ערכה, אבל מה שהיא יכלה לקנות בכסף הזה, זה שטיח. היא חזרה לארץ עם שטיח ועוד כמה דברים, כנגד בית. הסיבה שאני אומרת את זה, זה כי לפעמים אנשים אומרים לי, אבל כאילו לא, הייתה לי ילדות נהדרת, ואני אומרת, זה סבבה. למרות שלכולנו יש גם מחווי ילדות, אבל אנחנו נושאים ב-DNA שלנו, במערכת העצבית שלנו, במערכת הרגשית שלנו, גם את הסיפור של הסבים וסבתות שלנו, וגם מה שהם חוו סביב כסף, בין אם זה אובדנים ומפלות ועליות וירידות, עובר עלינו באיזושהי צורה, בין אם בצורה, גם אם זה לא בצורה מדוברת, אז גם אם אני לא יודעת את כל הסיפור ומה שהיה שם, אין לי ספק להגיע לאיזשהו באמת רווחה כלכלית, להיות מאוד מבוססים, להיות מאוד מסודרים כלכלית, להיות במעמד מאוד מאוד גבוה, וליפול מזה ולאבד את הכל, ובסוף גם לקבל איזשהו משהו כל כך מגוחך ו... ומביך ומשפיל אפילו בעבור מפעל חיים שלם, ברור לי שיושב גם אצלי במערכת, ואחד הדברים שאני מלמדת אנשים, ולמדתי, וככה אני הגעתי לזה, זה שלא הבנתי את הנטייה שלי לאבד, לאבד עד כדי לאבד את הכל, לאבד עד כדי... להגיע לחוף כל כך גדול, לאבד עד כדי להגיע לפשיטת רגל, כאילו, ויש לי את זה משני הצדדים, רק אצל הסבתא השנייה זה לא קשור לשואה. אז בשואה, מעבר לאובדן של זכויות ולאובדן של חיים ולפציעות ולאובדן של בני משפחה והמון המון אובדנים שהם קשורים לגוף ולנפש ולאנשים, ולאופן שכמובן האנשה קולקטיבית, כן, של כל של כל היהודים, כל הנושא הזה של רכוש וכסף וקריירות מפוארות ועסקים מפוארים, שפשוט נעלמו, התאיידו, נהרסו, נשרפו, נגזלו, זה נמצא אצלנו, בין אם נרצה או לא נרצה. וזה יכול ללכת לשני כיוונים. זה יכול ללכת לכיוון של באמת איזשהו שחזור בתוך החיים שלנו, של עוד פעם ועוד פעם, כאילו עליות ומורדות, אבל קיצוניים. זה יכול להיות המצב של, אני לא יכולה להרשות לעצמי עוד פעם לעבור דרך כל האובדנים האלה, אז אני אדאג שלא יהיה לי, כי אם אין לי, אז הסיכון שאני אאבד הוא קטן. או שזה אצל אנשים אחרים, מה שאני רואה זה המרדף האינסופי הזה, אחרי עוד ועוד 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 ועוד, ואיזה האחזות בדבר הזה ברמה שהיא לא בריאה, רק לא לאבד, רק לא לסכן, רק שלא ייקחו לי,
וככה נראה טראומות הכסף, וגם אם הייתה לנו יחסית ילדות בסדר, או ילדות טובה ומטיבה, או good enough childhood עם ההורים שלנו, חשוב לזכור שגם מה שהסבים וסבתות שלנו חוו בתקופה הזאת, ולא משנה, זה גם אנשים שהגיעו ממדינות ערב, ולא רק מאירופה, איבדו, ירדו מנכסיהם ואיבדו הרבה מהרכוש והכסף שלהם. הדברים האלה נמצאים אצלנו במערכת. אנחנו יכולים, גם אנחנו לא יודעים את כל הסיפור, שזה בסדר, אנחנו לא תמיד יודעים את כל הסיפור, אני מסתכלת על המציאות חיים שלי כמו שהיא, ואם אין לזה שום הסבר הגיוני, דרך כלל שזה רק הסברים רגשיים ונפשיים ופסיכולוגיים, אז אני מתחילה לחפש איפה, גם אם זה לא היה חוויית הילדות שלנו, איפה זה עוד נמצא. ואין לי ספק שזה השפיע גם על אבא שלי וגם על אמא שלי, כל אחד מהצד שלו, וזה עבר גם אל כל אחד ואחד מאיתנו, רק זה בא לידי ביטוי בצורה שונה, אצל כל אחד אצל האחים שלי ואצלי. ועדיין זה נמצא שם. אז מה עושים? קודם כל מתחילים, מגלים את הסיפורים האלה אם אפשר. אם עדיין יש מישהו בחיים ואפשר לחלץ מהם אינפורמציה, זה מצוין, זה לא מחויב המציאות. המציאות שלנו כפי שהיא פשוט מספקת מספיק מידע. אז בימים האלה של המון עצב על אין ספור צורות של אובדנים, גם הכסף היה חלק מהסיפור, והוא גם משפיע, והוא משפיע עלינו עד עצם היום הזה. אז אני גם רוצה להזמין כל אחד ואחת מכן לעשות ככה איזשהו מסע בין הדורות, מסע אחורה בשושלת, מסע דרך הסיפורים של סבא וסבתא, ולראות מה ממה שהם עברו בחיים שלהם משפיע עד עצם היום הזה על מערכת היחסים שלכם עם כסף. אתם מוזמנות ומוזמנים להגיב מתחת לסרטון, מוזמנים לשלוח לי את הסיפורים שלכם בצורה פרטית, אישית, אינטימית, אם זה too much, ויכולים גם לכתוב אם אתם רוצים מה אתם ואתם יודעים או יודעות, זוכרים וזוכרות ביום הזה, על איך, מה קרה למשפחה שלכם מבחינת כסף ורכוש, ואיך זה אולי משפיע עליכם עד עצם היום הזה, איך זה בא לידי ביטוי במערכת היחסים שלכם עם כסף. תודה, ונתראה בסרטון הבא.